מה חשוב לך כיום כספק שירותי אבטחה? חיסכון בזמן ובעלויות? גידול מהיר בהכנסות? נאמנות של לקוחות? אם אלה הדברים שחשובים לך, כיצד תוכל להשיג אותם? הכר את הייק פרו קונקט, פלטפורמת שירות אבטחה אחידה המבוססת על ענן שמסייעת בניהול התקנים מקומיים ובהרחבת העסק שלך. תוכל לספק שירות בקלות למספר אתרים של הלקוח, באמצעות ממשק יחיד ואינטואיטיבי או באמצעות אפליקציה למכשירים ניידים מכל מקום ובכל זמן. הגדרת מערכת אבטחה מעולם לא הייתה קלה יותר. באמצעות הייק פרו קונקט תוכל להתחיל ולקבוע את התצורה של מספר התקנים במקביל ולהשלים עבודות התקנה מקיפה בזמן קצר הרבה יותר. במהלך שלב התחזוקה, פלטפורמת הייק פרו קונקט תסייע לך באופן יזום לזהות כשלי מערכת באתרים של לקוחותיך. בהרשאת הלקוח, ספקי שירותים יכולים להבחן ולפתור מרחוק את הבעיה בפלטפורמה. פעולה זו קלה יותר, יעילה יותר ומסייעת בצמצום נסיעות לאתרי הלקוחות. מוטרד בניהול סוגים שונים של מערכות? פלטפורמת הייק פרו קונקט מאפשרת ניהול התקנים שונים של הייק ויז'ן, מצלמות וידאו, מערכות אזעקה, בקרת כניסה, אינטרקום ואפילו התקני בית חכם. כדי לאחד מספר מערכות לצורך ניהול של מערכת מאוחדת אחת. דמיין את האפשרויות העסקיות החדשות שיפתחו בפניך. לדוגמה, דריכה של מערכת האבטחה בעת היציאה לעבודה או ביטולה בעת החזרה ממנה, ניטור מבקרים או אורחים, מה שתרצה. כאשר מצב מחוץ לבית מופעל, ההתקנים יפעלו כמערכת אחת ויגבירו את האבטחה הכוללת בבית המשתמש. במקרה של כניסה לא מורשית, המשתמשים יקבלו הודעות בזמן אמת באמצעות האפליקציה ויוכלו לנקוט בפעולות מתאימות. עם פלטפורמת הייק פרו קונקט, אינך מציג ללקוחות את מה שהפתרון שלך מציע, אלא כיצד הפתרון שלך עונה על הצרכים שלהם. בחזרה אל צוות הניהול שלך. תוכל להיות בטוח שפלטפורמת הייק פרו קונקט תסייע לך בשיפור היעילות הניהולית בארגון שלך. ניתן להגדיר חשבונות עבור מנהל מערכת ומנהל אתר לקוח. לדוגמה, כדי לבזר את הקצאות התפקידים לאתרים שונים ואת רמות ההרשאה בין הטכנאים שלך. פלטפורמת הייק פרו קונקט מוכנה לשימוש מיידי, מכיוון שהיא מתארחת בענן. כאשר יותר אתרים פועלים ומתפקדים, הלקוחות יכולים לחסוך בתשלום מראש באמצעות האפשרות לתשלום המבוסס על מינוי ולהרחיב בקלות את המערכת. תוכנה המבוססת על ענן מאפשרת לשמור על המערכת עדכנית תמיד עם התכונות ושיפורי המערכת העדכניים ביותר. מוטרד לגבי הבטחת המידע של המערכת הייק פרו קונקט? הפלטפורמה תומכת בתקנים ופרוטוקולים המתקדמים ביותר בתחום, כדי לאפשר הבטחת מידע ומהימנות מרביים. החל מהעברת נתונים, עבור בהצפנת נתונים, וכלה בסטנדרט ובביטחון של הבטחה בענן. אתה ולקוחותיך תוכלו לתת אמון בפלטפורמה המהימנה שלנו. היא מופעלת באמצעות פלטפורמת הענן EasyViz, שעומדת בדרישות ההסמכה של SOC ו-CSA Star. עם יכולת של פעולה מרוחקת והאפליקציות לתחזוקה לפי דרישה, גמישות ויכולת התרחבות של המערכת ושירותים נוספים בעתיד, פלטפורמת הייק פרו קונקט תגדל עם העסק שלך ותסייע לך לגדול ולהתרחב. אתה מוזמן לענות עם פלטפורמת הייק פרו קונקט, מיעילות משופרת ומשקט נפשי בניהול העסק שלך.